ערב טוב. אנחנו נמצאים בפרשת ויקל. יש הרבה שנים שפרשת ויקל מחוברת ביחד עם פרשת פיקודי. בעצם הפרשות, אנחנו צריכים להבין שיש קשר בין פרשת ויקל לפרשת פיקודי, וגם לדעת שבשנים כשהן לא מחוברות, אז ויקל בעצם באופן נפרד מסמל לנו עניין בעבודת השם שהוא שונה לגמרי מהמצב שהן מחוברות. אז בשנים מעוברות, כמו השנה, שנה מעוברת, ויקל, אנחנו קוראים אותו לבד. מתחילה הפרשה מיד לאחר שמשה רבנו יורד מהר סיני ומקבל את הלוחות השניות, ולא ידע משה שקרן אור פניו. מוסבר בחסידות שהעניין של קרן אור פניו זה העניין שבעצם האדם מגיע להזדקחות כזאת גבוהה שבעצם הוא בוהק, הוא מתחיל להוציא אור החוצה, וזה קורה על ידי עבודת התשובה. שהעניין שמשה רבנו, כמו שאנחנו יודעים, שמשה רבנו הוא בעצם הראש של עם ישראל, אז העניין של הראש הוא בעצם מוליך, הוא מכוון את כל המערכת, את כל הגוף, את כל הרגליים, את כל המערכת השלמה של בני ישראל, של עם ישראל, לכיוון הקדוש ברוך הוא, לכיוון הגאולה. ולכן כל המהלך התחיל מזה שקודם כל היו לוחות ראשונות שהיו מעשה אלוקים, מכתב אלוקים. אחר כך, אחרי חטא העגל, שהייתה את הירידה חזרה לחטא צדת, וממילא חזרה זוהמתה של הנחש, אז זוהמה של הנחש חזרה, ובעצם עם ישראל חזר להיות במקום כזה שהם יכולים לחטוא. כבר לא היה בהם טהרה של עבודת הצדיקים, אלא מה? ירדו למצב כזה שצריכים בעצם את עבודת התשובה. שעבודת התשובה הגיעה דווקא ממה? מהחטא הזה, חטא העגל. שחטא העגל זה בעצם ירידה כזאת גבוהה, ואז מגיע משה רבנו, עולה להר סיני שלוש פעמים. פעם ראשונה מקבל לוחות ראשונות, אחר כך שובר אותם. פעם שנייה עולה לבקש סליחה על עם ישראל. ואז בפעם השלישית, 40 יום אחרונים, לא אכל ולא שתה בכל השלוש פעמים, מגיע לרמת זיכוך כזאת שכשהוא יורד מההר ומקבל לוחות שניות, שאיתם כל הכבדה לצפרים, ואחר כך גם ספר הזוהר וכל העניינים שנתקבלו בלם בספר הזה, אז מקבל אותם, ואז ממילא אור פניו מתחיל לבהוק. ורש"י מביא שם נקודה נפלאה, שרואים שכשעם ישראל, בעצם כשמשה רבנו יורד, עם ישראל יראו מלגשת אליו. אומר רש"י, ראה מהי כוחה של העבירה. שכשאדם, שלפני חטא העגל, ראו שעם ישראל בעצם לא חשש ממשה רבנו, ולא חשש משום דבר, עם כל הגילוי אלוקות הגדול שהיה, יכלו להיות מה שנקרא ליבם היה גס בכל העניינים, מרוב שהם היו בתוך הקדושה כל כך, אז כבר ליבם היה גס. אבל אחרי, תראו מה כוחה של עבירה, אחרי עבירה פתאום יראו מלגשת למשה. מקודם דיברו גם בהשם שהוא לא מסוגל ולא יכול, והיום אנחנו רואים שבאמת הירידה היא לא רק שהיא צורך עלייה, אלא היא העלייה בעצמה, שבלי הירידה, בלי כוחה של עבירה, לא היה אפשר להגיע לרמה הזאת של מה? של ויקל. ויקל משה את כל הדת בני ישראל, שזה קשור לפרשה שלנו, זה העניין של אחדות. שהאדם נמצא במצב שהוא מבין שסך הכל הוא בן אדם, סך הכל הוא בשר ודם, הוא יכול לטעות, הוא יכול לחתור, ויש רגעים שהוא מרגיש גס בכל הקדושה שהוא מקבל מהחיים, מהתורה, מהמצוות. אז יש איזה רגע כזה שהוא גס בזה, אז הוא צריך לעשות חשבון שמיים, כמו שכתוב בפרק חפתת בתניה, כתוב, הווי שפל רוח בפני כל אדם, בכל בריאה, אפילו גוי, שאדם צריך לדעת שלא לזלזל בכוחה של עבירה, ולא לזלזל בכאלה אנשים שעוברים עבירה, כי לדעת שמקומו גורם לו לחטוא, שבסופו של דבר הוא יכול להיות גם במצב הזה. חס ושלום. אז לכן יהודי צריך לדעת, כדי שהוא יוכל לקבל את ההוראה מפרשת ויקל, שהפרשה מדברת על עניין של אחדות, אחדות של למעלה מהתחלקות, בעצם הפרשה מספרת לנו על כל מלאכת המשכן בפועל, איך שנבנה הכל, אבל בלי כל פרטי המשקלים שיש בפקודי. בפרשת פקודי יש את כל המשקלים, בויקל זה רק
איך בנו כל דבר, ברוך את המסך, כל הדברים שבנו במשכן בעצם מקבלים את ה... בעצם בונים את כל הסכמה של המשכן, ולאחר מכן כמה משקלים הביאו זה בפקודי. אז בעצם בעבודת האדם, מה מסמן ויקל? ויקל מסמן את העבודה של האחדות של למעלה מהתחלקות לפרטים. שאדם צריך לדעת שהנקודה הכוללת של כל עם ישראל, ליבם של עם ישראל זה משה רבנו. שמשה רבנו נמצא בעצם, אז אפשר לקבל את כל העניינים ממשה רבנו. אז אנחנו מדברים על זה שאנחנו נמצאים עכשיו בפרשת ויקל, חפי אדר, זה יומו, בחפזיין אדר, תפשינון ב', הרבי קיבל סטרוק. הרבי מלובביץ' שהיה בעצם משה רבנו של כל הדור, הוא בעצם היה במצב שהוא לא יכל לדבר. לא יכל לדבר עם עם ישראל, ולא יכל לרדת להגיד תורה לעם ישראל. אז זה קצת דומה לכל העניין הזה של המסווה, שכשמשה רבנו דיבר עם עם ישראל, הוא הסיר את המסווה, ואחר כך שהוא סיים לדבר, הוא שם את המסווה, שאנחנו רואים במצב כזה ש-30 שנה לא רואים את הרבי, לא רואים את נשיא הדור, אז יש מצב כזה שאדם קשה לו מאוד לאחד את כל הכוחות שלו לנקודה של ויקל, שהאחדות של עם ישראל. אז על ידי מה אפשר להגיע לאחדות של עם ישראל? על ידי שאדם מביא את עצמו בתוך המציאות להבין שכל יהודי בעצם בתוך החיים האלה הוא יש לו כוח לאחד את כל לכל הראש את כל הכוחות והחושים שלו, ולאחר מכן להתחיל לאחד את כל העם. על ידי מה? על ידי זה שיהודי שם את עצמו ביחד עם הזולת באופן כזה שהוא עושה את גופו תפל ואת נפשו עיקר. כי כדי שיהיה אחדות אמיתית בני עם ישראל, שזה העניין של ויקל, זה העניין שאדם צריך לשים את גופו תפל ואת נפשו עיקר, וזה גורם לכך שכל אחד ואחד מאיתנו בעצם מגיע לנקודה של עצם הנשמה שהיא מאחדת את כולנו. שבוע טוב, בשורות טובות לכולם.